נעצבתי כמו אחרון המחבלים, נעזקתי, סגן אלוף במילואים שלחם את כל מלחמות ישראל, שללו ממני את החירות והעצמאות ביום העצמאות, לקחו אותי למשטרת תחנת זיכרון, עסקו אותי בידיים וברגליים, יש דברים יותר משפילים שאני לא רוצה להגיד את זה בשידור, אני אבל לא אשקוט ולא אשתוק. הנה פה שאלה ריקליניסטית, מכיוון שיש לנו, ואני מסכים, אבי פרחה נעצר במסגרת, כן. במסגרת הפגנה, המשטר שקרה, היא טענה שהוא הלך באמצע כביש, הוא לא הלך, סרטונים מראים שהוא הולך בשולי הכביש, נעצר, נעזק בידיו ורגליו, הוא בא להרחק בעצר. ירה באוויר? לא, הוא לא ירה באוויר. מה פתאום? הוא לא ירה. אם היה יורה באוויר בחיים לא היו עוצרים אותו. בדיוק, היו אומרים, זה אבי עבדאללה. חברים, אתם מפריעים לי לנהל את התוכנית החשובה הזו. אני כל הזמן אומר לי אם בלשי מפריע. אתה פרובוקציה. ללקין, אני מזהיר אותך פעם ראשונה. תראו, זה אחד. ולמה זה חשוב העניין של החופש ביטוי? כי היה דבר עוד יותר חמור, יותר מאבי פרחן. חבורת צעירים הוציאה פשקבילים נגד מח"ט שומרון. עכשיו זה, אגב, לא בשפה בוטה וגסה. אגב, צריך לספר למה. כי היו שם הכוחות וירו שם... אני לא באדם, אני מסתייר. גם זרקו אבנים. יש לי חדשות משלכם, גם אני לא חותם על כל מילה שלהם, אבל ירו עליהם. יפה, אבל לא משנה. אבל רגע, אבל אנחנו לא מדברים. עכשיו, זה מה שהם עשו חמור מאוד. השאלה היא, מה פתאום עוצרים אותם? הרי, וזה העניין, עצרו אותם, הכשירו אותם במעצר ללילה, על הדבר, השופט בסופו של דבר משחרר אותם, אומר, למשל, מעצר, אין לכם מילת מעצר. אז אין לי שום דבר, קודם כל בעניין פרחן, המפגין הבודד זה לוז של הדמוקרטיה. לוז של הדמוקרטיה, האומץ הזה. ולגבי האנשים האלה, לא היה צריך לעצור אותם, אבל... גם לא צריך לעצור את מי שמפגין נגד מנדלבליט. גם לא צריך לזרוק אבנים על חיילים. מי השופט? מלכתחילה. מה זה מהקשר? השופט ששחרר, השופט מלמד. השופט שאמר שאין עילת מעצר. השופט מלמד. יש עילת מעצר, ועילת המעצר היא אותה עילה שכשזה מגיע לימין אין חופש ביטוי ואין שום זכות אחרת. יש טאבו. אוי, הימין המסכן, הימין... אתה יכול להתווכח עם מה שאמרתי? כן. כן, באמת. הרי כל פעם, אם אני אגיד משהו שקשור בשואה, בנאצים, כל הכותרות, כל ההזדעקויות, כשאחרים יעשו השוואות כאלה, סליחה, השתקה, דביעת השתקה, סתימת פיות, די, פויר, די, הצביעות נשפכת מכל הכיוון. בואי אני אוסיף לך עוד שני דברים. הימין לא מסכן. ואתה יודע מה? סליחה שנייה, איתמר, גם התשובה הזו של לנסות להפוך את הימין למתבכיין, אז אני לא מתבכיינת, אני אומרת אמת, זו האמת, היא לא נעימה, אז אתה אומר שאני מתבכיינת. בואו אני אסיף לך עוד שני דברים שנבין את מהות הדמוקרטיה הישראלית. אחד, שלפני שבועיים נסענו, היינו בדרכנו לאום אל-פחם להניף דגלי ישראל, אמרנו אם לאלדד יניב מותר להפגין, גם אנחנו מותר לנו להפגין. מסוק, אילו מסוק מהאוויר, שהרעקב אחרינו עשו חסימות כל המשטרה כדי לעצור אותנו. דבר שני, שבוע שעבר בית משפט קבע שמותר לי להגיד עם ישראל חי בהר הבית. וואי, איזה דמוקרטיה. עם ישראל חי ובקרוב בהר הבית. נצא, ובקרוב יותר גם להגיד הר הבית בידינו. נחזיר את בן צור. אבל לראות רק...